התורה אומרת, בחלק של תורה שבכתב בספר דברים, פרק י' ד' פסוק ת', התורה אומרת, את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. תדע, כל יצור שתמצא במים, אם מצאת בו קסקסים וסנפירים, מותר לך לאכול. אוקיי, אלוהים אמר אז אמר, אבל מה אומרת התורה שבעל פה והגמרה על פסוק זה? כשמתבוננים בתורה שבעל פה, מה ההסבר על הפסוק כאן? זה מופיע במסכת נידה בגמרה, פרק ו' משנה ת' בגמרה. וככה כתוב, כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר, הבטחה. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר, הבטחה. כל יצור שתמצא במים, עד סוף העולם, התורה היא לכל הדורות. אם מצאת באותו גוף קסקסים, מובטח שיש בו סנפירים. לעולם לא תמצא יצור שיש בו קסקסים ולא היו בו סנפירים. מערכת הכסות הינה מערכת האיברים אשר עוטפת את הגוף החי ומהווה שכבת בידוד והגנה בין הסביבה הפנימית של הגוף לבין סביבתו החיצונית. המערכת מורכבת משתי קבוצות איברים עיקריות. האור, אשר בנוי משלוש שכבות, אפידרמיס, דרמיס והיפודרמיס. האיברים הקשורים לאור, בלוטות חלב, בלוטות זיעה, שיער, ציפורניים, וכמובן קסקסים. ניתן למצוא קסקסים במערכות רבות בעולם החי, כמו למשל דגים, פרוקי רגליים, או תת קבוצה שלהם היא החרקים, וגם אצל זוחלים. עכשיו, לא רק שניתן למצוא קסקסים אצל זוחלים, אלא למעשה, קסקסי הזוחלים דומים בדיוק לאלה של הדגים. הזוחלים, בעלי הקסקסים, נקראים קסקסאים, ומונים כ-5,700 מינים, מהם 88 בארץ ישראל. אמנם, רובם יבשתיים, אבל לא כולם. יש קסקסאים מימיים, כלומר, זוחלים בעלי קסקסים, שחיים במים בלבד. אלה הם, למשל, נחשי הים והנערות. למיטב ידיעתי, לנחשים אין סנפירים. כל יצור שתמצא במים, עד סוף העולם, התורה היא לכל הדורות. אם מצאת באותו גוף קסקסים, מובטח שיש בו סנפירים. לעולם לא תמצא יצור שיש בו קסקסים ולא היו בו סנפירים. ואם כן תמצא, תדע שזו הטעות הראשונה ביהדות, חס ושלום. ואם כן תמצא, תדע שזו הטעות הראשונה ביהדות, חס ושלום. 3,320 שנה מאז שהדברים נכתבו וניתנו לעם ישראל בהר סיני, עד לרגע זה אף אחד לא מצא יצור שיש בו קסקסים ואין בו סנפירים. 3,320 שנה מאז שהדברים נכתבו וניתנו לעם ישראל בהר סיני, עד לרגע זה אף אחד לא מצא יצור שיש בו קסקסים ואין בו סנפירים.